ערב טוב, משפחת קפלן יקרה, אבות ומייסדי המוסד המדהים הזה. אני לא אמנה שמות כדי שאני לא אחמיץ, מכובדיי כולם, וכמובן הבוגרים היקרים, המשפחות וכל מי שנמצא כאן היום בערב המיוחד הזה. אני נרגשת ושמחה להיות כאן איתכם ולברך את בוגרי התוכנית יוצאי אתיופיה לדורותיהם. מפעל מדהים בחשיבותו ובהישגיו כאן בקריה האקדמית בקריית אונו. מפעל שבראשו, כמו שהבנתי או מלווה אותו, מר זאב קאסו, אותו למדתי להכיר ולהוקיר רק בזמן האחרון, מאז שהוא פנה אליי לקחת חלק בערב הזה, וכמובן יחד עם כל המלווים והתומכים והמסעים סביב המפעל הזה, שהוא כל כך חשוב, כמו שכבר שמענו בראשית הדברים. כמו שהבנתי, התוכנית שמה לה למטרה והצליחה גם להגשים בקליטת צעירים אתיופיים במסגרות הלימוד השונות, משפטים, מנהל עסקים ומקצועות בריאות, ולשלב את הבוגרים בשוק העבודה. בכל החגיגה הנפלאה הזאת נערכת כאן בקריית אונו, בקריה האקדמית. כאן בקריית אונו, תסלחו לי קצת על הנימה האישית, ביתי. כאן בקריית אונו נולדו ילדיי. כאן לומדים חלק מנכדיי. כאן בקריה האקדמית לימדתי. כאן קיבלה ביתי תואר ראשון במשפטים ותואר שני במנהל עסקים. ועיקר ההתרגשות מבחינתי, ואני לא אגזים, נובעת מהקשר החם והאמיץ שאני מרגישה כלפי יוצאי העדה האתיופית, שחלק גדול מהבוגרים שבקרבה עשה מסע אמיץ וקשה להגיע לארץ ישראל. אם זה לא הבוגרים עצמם, בוודאי זה המשפחה, האבות, השורשים. המסע היה קשה, ההתאקלמות הייתה ארוכה, והקליטה אפילו הייתה קלה, וזאת בלשון המעטה. אך הם היו חדורי מטרה להגיע לכאן, או יותר נכון לירושלים, להשתלב ולתרום ולהביא את בני משפחותיהם שנשארו בארץ מוצאם. הם לא התייאשו, חלקם ניהלו מאבקים ציבוריים ומשפטיים, חתרו למטרה שברובה הגדול, וכך אני רוצה להאמין, בערב היום רק מוכיח את זה, הושגה. והיום הם חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל היהודית והדמוקרטית. מה הקשר שלי לעדה וליוצאי העדה, ומאין נובעת הערכה והחיבה הרבה? אזכיר רק, ובנימה אישית מעט, שזכיתי לבקר באתיופיה עוד בראשית שנות ה-60, ראיתי אותם אז גאים ויפים הם במראה, וכאן בארץ למדתי להכיר ולדעת כמה יפים הם בפנימיותם המקרינה אל חיצוניותם. למדתי יותר ויותר להכיר במשך השנים, היו ביניהם מתדיינים גם בבית המשפט, מלווים ונתמכים על ידי חברים במשפחה, והשיא היה התיק שניהלתי יחד עם חבריי להרכב בעניין אימוץ הילד האתיופי. במהלך השנים, תיק שהיה מאוד טעון רגשית, בבו נתגלתה תמונה משפחתית של מסירות ואהבה שאיש לא חלק עליה. במהלך השנים למדתי שהתרבות האתיופית מקדשת ערכים של תמימות, משפחתיות, מסירות ואהבה שאינה תלויה בדבר למשפחה, לחברים ולקרובים. תרבות זו הם מנסים להנחיל בארץ ולתרגמה לנדיבות ואהבת הזולת. חברתי הטובה, חברתנו, שלי ושל בעלי אורי הטובה, חברת הכנסת לשעבר אמירה דוטן שנמצאת כאן איתנו,
שהייתה בעבר קצינת חן ראשית, הקימה את עמותת ענת לעידוד נטיעות תרבותיות בנגב, במטרה להמשיך את מורשתה של ביתה ענת דותן אמר ז"ל, שנפטרה סמוך לאחר שילדה את בנה בכורה. היא התנדבה בזמנו במרכז תכלית בשדרות, יחד עם חברתה טלי אנגנדיה, שעלתה ארצה מאתיופיה. יחד הן פעלו בקהילה, ונתווה ביניהם קשר מהותי שחייב המשכיות להערכת אמה וחברותיה. להנצחת משנתה של ענת ופעלה במסגרת העדה, נכתב ונקרח ספר מתכונים מסודות המטבח האתיופי, שבו נרשמה לראשונה התורה שבעל פה המעוברת מדור לדור, ביטוי להערכה וכבוד למיומנותן, סיפורן, עוצמתן, ביופיין של הנשים הכותבות המתכונים, המספרות את סיפורן, וכך מעבירות אל מטען אישי עולם של טעמים בזיכרונות מרתקים, המפיצים יופי, אהבה וכבוד. וכאן סיכמתי עם מר קאסו שהספר, חברתי אמירה הבירה, יחולק לבוגרים או חלק מהבוגרים כפרס לפי שיקול דעת של הקריה ושל מראשיה. כמו שאמרתי, הזיכרונות האלה שבספר באמת זה עולם מרתק, וממש כשאתה קורא את המתכונים אתה מרגיש את הריח ואת היופי שזה מפיץ. יחד עם זאת, צר לי לומר שלעיתים גם נשמעת, וזה בכלל ממקום אחר, נשמעת לפעמים טרוניה על תחושה של אפליה, הסתה או חוסר שוויון, ויש להניח שלא בכדי, זה קורה פה ושם לדאבוננו, אם כי זה כבר הרבה פחות, הלך ופחת. וחשוב ביותר שנזכיר לעצמנו, וכאן במסגרת הזאת במיוחד, את היסודות עליהן הוקמה המדינה, ואת עקרונות היסוד עליהן היא נבנתה, דווקא בהקשר הזה. וכמה ששומעים, אני חושבת זה לא מיותר, שכל הזמן נחזור ונשנן את זה לעצמנו. כפי שאתם כולכם יודעים, הכרזת העצמאות אינה רק מסמך המציר על הבסיס ההיסטורי והחוקי להקמת מדינת ישראל. היא המדינה היהודית בקם העם היהודי, בעוצבה דמותו הרוחנית, הדתית והמדינית. הכרזת העצמאות היא גם מסמך הצהרת העקרונות שלפיהם תיקון המדינה, ומכיוון שלישראל אין חוקה, למעט חוקי יסוד, הצהרת העצמאות ממלאת גם חלק מתפקידי החוקה כמתוות דרך, כאני מאמין של מדינת ישראל, וככזאת הוקרה גם על ידי בית המשפט העליון. עיקר דברה של ההכרזה לענייננו הוא ערך השוויון, שוויון בין אזרחים, בינם לבין עצמם, וראוי הוא שנזכיר לעצמנו את הידוע, את שאומרת הכרזת העצמאות, מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית, לקיבוץ גלויות, תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה, תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל, תקיים שוויון חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת, גזע ומין, תבטיח חופש דת, מצפון, לשון, חינוך ותרבות, תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות ותהיה נאמנה לעקרונותיה של מגילת האומות המאוחדות. הזכות לשוויון, ואתם בוגרי הקריה בוודאי יודעים, שהיא מהחשובות שבזכויות, היא מאבני היסוד של שיטת המשטר בישראל, עוד בטרם נחקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ויש הכותרים לכתרים של עקרון על בשיטת המשטר שלנו, כחלק מהתשתית לקיומה של המדינה, בהיותה מדינה יהודית ודמוקרטית. בשורה ארוכה של פסקי דין נזכר מעמדה המרכזי של הזכות לשוויון כנשמת אפו של המשטר החוקתי שלנו כולו. בגדיל לעשות, השופט מישאל חשין, זיכרונו לברכה, בלשון המיוחדת והציורית שלו, שהוא אומר, אפליה בין אדם לאדם פוגעת בחוש הצדק השוכן עמוק בליבנו. והמשפט נחלץ בכל כוחו ובכל מאודו
להגן על המקופח שלא כדין ואל מי שהופלה לרעה. כללי השוויון באיסור האפליה אין הם אלא כללי צדק והגינות שחברה מתוקנת לא תוכל לחיות בנדיהם. ובמקום אחר הוא מוסיף, השוויון ידענו כולנו מהווה מרכיב מרכזי באמנה החברתית שעליה מושתתת חברה דמוקרטית, שכן באין שוויון, במקום שבו מפלה מדינה לרעה חלק מן האוכלוסייה, תיקרא האמנה החברתית לגזרים, הדמוקרטיה תחרב והמדינה לא עוד תיקון. את הדברים האלה אמר השופט חשין בפסק דין בנושא בחורי הישיבות שתורתם אומנותם ואינם משרתים בצבא. אתם כולכם בוודאי מכירים את הסוגיה הזאת, היא רלוונטית גם היום, אני מזכירה פה רק במספר מילים, שסוגיית בחורי הישיבות בעיקר בהקשר לעניין שוויון, כמו גם בהקשר לסוגיה נוספת שעניינה התמשכות תהליכים חברתיים החותרים לתיקון ושינוי, ואני רוצה כאן להבהיר בקצרה, כמו שאתם יודעים, הנושא של בחורי הישיבות חזר ועלה על שולחנו של בית המשפט ומטריד את החברה הישראלית במשך שנים, ולמעשה עד היום הנושא לא נפתר באופן מלא. בית המשפט גזר על עצמו איפוק וריסון וכל הזמן דחה ודחה ואמר שהתהליך, ההתחברות ותהליך השוויון זה תהליך שלוקח זמן, ולכן כל פעם דחה את העתירות, את הדיון, עד שבשלב מסוים בית המשפט העליון בדעת רוב אמר יותר לא, צריך לבטל את דעת רוב שנכתבה בזמנו על ידי הנשיאה בייניש, אמר יותר לא, צריך לבטל את פסק הדין, שהוא לא מידתי במובן שהוא מאפשר אפליה בין קבוצות באוכלוסייה, וצריך לבטל אותו בשלב מסוים. אני לא אכנס לנבחי הסוגיה, אני רק רוצה לציין, אני הייתי בדעת מיעוט באותו עניין, וסברתי שצריך להמשיך עם האיפוק ועם הריסון שגזר על עצמו בית המשפט, ולאפשר לתהליכים האלה להמשיך, הם תהליכים זוחלים, אמיתיים, עד שהדברים יקרו, כי לאט לאט אמרו שיש יותר בחורי ישיבות שמשרתים בצבא, והמספרים עולים, והיה צפי לעוד, והם מוכחים סבלנות בעניין הזה. ואני רק אצטט ברשותכם מספר משפטים, אמרתי, ליבי נוטל אלה שאומרים לא עוד אי שוויון, לא עוד פטור מנשיאה בנטל, חובה שהיא לטעמי זכות למי שמבקשים ליהנות מכלל הזכויות להם זכאים אזרחי ישראל. קל היה לי להצטרף לאלה הסבורים שיש גבול למידת הסבלנות ושצריך להפסיק את הניסיונות ואת תקופות הניסיון ולהוריד את החרב או את הגרזן. אני, יחד עם זאת, אני חשבתי ולא בלב קל שאת הפגיעה בשוויון לא ניתן לרפא באופן מיידי. הדרך הקצרה והמבטיחה ביותר להגיע לשוויון המיוחל היא דרך שנראית ארוכה וקשה, וצריך להמשיך בהתקדמות שהציגה המדינה, היא כל פעם הביאה נתונים, וצריך לאפשר להם להמשיך ולהתקדם ולהגיע לשוויון המיוחל. טוב, ימים יגידו מה היא הדרך הנכונה. כרגע, כמו שאתם יודעים, החוק בוטל, ובינתיים שוויון וגיוס עדיין אין. אני מזכירה את הדברים מאחר וחשוב לזכור שתהליכים, לפחות זאת דעתי, לוקחים זמן, וצריך לתת לאוכלוסיות שונות, למגזרים שונים, את הזמן כדי להפשיל ולקדם תהליכים חברתיים. ואני רק אסיים בציטוט של השופטת פרוקצ'ה, שבעצם אמרה את הדברים בצורה שאני כמובן מסכימה איתה. היא אומרת, התהליך הדמוקרטי מתבסס על הכרה כי לא תמיד ניתן להשיג את תכלית השוויון בין קבוצות אוכלוסייה שונות על דרך של פתרון של נוסחאות מוחלטות. הוא טמון בהבנה עמוקה של המציאות החברתית על מורכבותה הגדולה, ובראייה כי השגת השוויון עשויה לחייב תהליך חברתי הדרגתי למציאת נקודות ההשקה בין חלקי האוכלוסייה.
בין חלקי האוכלוסייה השונים מתוך הכרה בעומק הפער שבתפיסות העולם, אורחות החיים והבנת מהותה של המדינה ותפקידיה עשויים להבדיל קהילה משאר חלקי הציבור. הוא נעוץ בהגדרת היעד והתכלית הראויים ובנקיטת האמצעים המתאימים להגשמתם. הוא עשוי לחייב את הגשמת התכלית צעד אחר צער, בלא שבירת מערכות, בלא הריסת מרקם חברתי אנושי עדין, בלא ענפת גרזן העלול להסב נזק חברתי שאינו בר תיקון. הוא עשוי לחייב נזק חברתי, הוא עשוי לחייב תהליך של בנייה, נדבך אחר נדבך, לא בדרך של גינוי והוקעה, אלא בדרך של כבוד והבנה לשונה, תוך חתירה מתמדת להתקרבות, בתוך מחויבות לפעול להנמחתן של המחיצות המפרידות. ההליך הדמוקרטי מגלה הבנה למגוון הצרכים של בני העדות השונות ופועל למציאת המכנה המשותף והאיזון ביניהן, במגמה לאפשר חיי חברה הרמוניים. פעמים התהליך החברתי או ארוך טווח כרוך בדרך יסורים ואינו יכול להניב תוצאות ממשיות מיידיות. ואני מוסיפה ובכך גם מסיימת, נדרשת סבלנות וסובלנות, אורך רוח והקשבה לזולת, תהליך בדרך של כבוד, הבנה והתקרבות. ואתם כאן הוכחתם שהדרך, אתם כולכם, גם מפעילי התוכנית, גם התלמידים, שהדרך גם אם קשה אפשרית היא, ויש לה תוצאות מבורכות. סובלנות כזו המבטיחה שמירה על כבוד האדם ומחזקת קיומה של חברה דמוקרטית. השערים כולם פתוחים בפניכם, לכל מקום שתפנו, ובכלל זה גם שעריו של בית המשפט העליון. ולסיום, אני רוצה לאחל לכם יישר כוח, לומר לכם יישר כוח לכל העושים במלאכה, מקדמי הפרויקט בתלמידיו, חזקו ואימצו ותהיה דרככם ברוכה. ועכשיו עוד משפט אחד אם תרשו לי בנימה אישית, התחלתי בנימה אישית ואני אסיים. אני מבקשת לקרוא בפניכם שיר שכתבה ביתי הבכורה, שהיא רופאה, והיא גם ניהלה מרכז נפגעות תקיפה מינית בירושלים בשם בת עמי, והיא כתבה שיר שככה הייתי רוצה לקרוא לכם לפני פרידה. אקונדה קינדה, אצבעותייך שוקולד שפק תוקפו, שלובות באלו חסרות הצבע שהגשתי לך. כשתי ילדות הצטופפנו על מיטת בית החולים הגבוהה, רגלינו מתנדנדות, לא נוגעות בקרקע. מאחרי וילונות אשליה ורודים של פרטיות, את מהדקת את יושך על חוסר האונים הגלוי שלי. אינני מבינה אף מילה מאלו המתגלגלות בין שינייך הצחורות, באמהרית או טיגרינית. בשפת התנ"ך המשותף לנו לא מאירה את עינייך כמו ברגע בו הנחת את ראשך על כתפי, הנדרכת למאבקנו המשותף, ולכל אחת הייתה דמעה. עלו והצליחו. תודה רבה, כבוד השופטת בית המשפט העליון בדימוס, הגברת עדנה ארבל.